טבלה מעניינת שמתאימה לתקופה, כמובן שיש מלחמת דת, מלחמת דתות, הנצרות, האיסלאם, ונצאנו גם אצלנו. בכל זאת, מה שראינו פה, מה שמאוד מעניין, פגישה הכי טובה ואפילו מינימלית של התאריך, אם כן מלחמת דת, והתאריך הייתה ע"ד, מאוד מעניין, דילוג הכי קטן בכל התורה כולה, ו... דרך אגב, ידוע רב פיש כבר אמר שמעשה יש מהלך שהשנה הראשונה של הבריאה לא נחשבת, בגלל שזה לא כולם. עם אלה, אנחנו עכשיו למעשה נכנסים תשע"ד. איך שלא היה, מעניין שזה מופיע בדיוק במקום שהתורה אומרת, אשר יקרא אתכם באחרית הימים. זה מה שיעקב אמר לבניו, ואספו, אגיד לכם את אשר יקרא לכם באחרית הימים. מעניין גם שיקרא אתכם באחרית הימים. יקרא אתכם. לגימטריה, אני כולל תשע"ג, ימל ככה שעוד רמז מעניין. בכל זאת, מה שפה מעניין זה, כפי שאמרנו, שיש לכם מלחמת דת, מלחמת דת מופיעה פה, וזה מופיע בפסוקים אשר יקרא אתכם באחרית הימים, והשנה, כן, השנה ממש מינימלי בתורה של תשע"ד. והמלחמת הדת הזו, כמובן בין אדום, שזה הנצרות, ואיראן, שזה האיסלאם, כידוע. מעניין שהנבואה של הרד"ק, שגם המלבים כמובן, מתאים איתה, זה שהמלחמה הזאת משום מה תתחיל במצרים, דווקא תתעורר שם. רואים עכשיו את האחים המוסלמים שם, את האיסלאם, ככה שבאמת זה מעניין שיש פה את האיראן עם מצרים ביחד, וגם פרס מופיע, ידוע ש... פרס זה השם המקורי שלהם, איראן זה שם שהם לקחו כשאהבו את הגזע האיריאן, וזו תקופה שהיא קרובה למשיח, גל משיח, גילוי משיח. זה מה שיעקב אמר, שיקרא אתכם באחרית הימים, אם כן נקווה באמת שעם ישראל נזכה לגאולה, לגילוי משיח, והכל כמובן כפי שראינו בטבלות האחרות, על ידי תשובה. אם כן, יש לנו פה את מלחמת דת, תשע"ד, איראן, מצרים, ושגריר אתכם באחרית הימים, אדום, פרס, ועל משיח, שזה באמת אחד מהסימנים של התקופה שלפני המשיח.